עץ הבמבוק של הוואי מלמד אותנו משהו מדהים. לעץ הזה לוקח המון המון זמן לגדול, אבל זה לא נכון. אתה נוטע את העץ הזה, במשך כמה שנים הוא פותח שורשים בתוך האדמה, זורק אותם לכל הכיוונים, ואתה יכול לשבת ליד העץ הזה, וביום אחד הוא גדל ב-60 סנטימטר עד 80 סנטימטרים. זה לא יומן כי יסופר, לפעמים אתה נמצא בתוך מציאות מסוימת, שאתה עובד קשה ועובד קשה ועובד קשה, אבל אלוקים, אין תוצאות. איפה התוצאות שלי בורא העולם? יום אחד הרי שזה נפתח, אתה מזנק למעלה, אלוקים מעיף אותך גבוה גבוה. אני רוצה שכולנו ביחד להתחזק בעניין הזה, לדעת שהקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו, מצמיח ישועות, בורא רפואות. אלוקים מצמיח את הישועות, השורשים פורסים ככה למעבה האדמה, כדי לתת לנו הרבה כוח וגיבוי, יסודות טובים, ואז הקדוש ברוך הוא מקפיץ אותנו למעלה, מעלה אותנו לגבהים מטורפים שלא חלמנו עליהם. הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם, שמחה גדולה, אני אוהב אתכם מאוד, צופים יקרים ואהובים.